שלום וברכה לכולם, שלום רב אברום. שלום רב שלם. אנחנו בימים של עצב וצער גדול. ימים של אבל, עם ישראל. שאיבד את גדול הדור, שרה תאירר, רב חיים קניאבסקי שנפטר ביום שישי, שושן פורים. והלוויה שלו הייתה ביום ראשון. איפה זה תפס אתכם, ההודעה רב שלם? האמת היא שאנחנו היינו מסעודת פורים. כל המשפחה ביחד, אפילו רב אברום, הצדיק זכה לשמח אותנו ולהיות איתנו אז למשך... אז אותי זה תפס בדרך, בחזור כן, הביתה. חזור הביתה, כן, ו... ערב שבס. השבר גדול מאוד, זה היה... כולם היו בשוק, לא... אף אחד... הרבה פעמים יש, הם מבקשים להתפלל שהוא חולה, אבל פה... איך תיארו את זה בבית, שישב לידו בגדליה אוניגסברג. ישב לידו ו... הוא ישן, רב חיים ישן, והוא שמע את הנשימות שלו, ופתאום הוא שמע שהנשימות מפסיקות. אז הוא הבין מיד מה שקרה. מה משמיטת נשיקה? כן, כן, משום זה המיטת נשיקה, כן. אז אצלנו בדיוק נגמר הסעודה רב אברום, וכל הציבור, ועדיין היה קצת שיקורים בכל הברוך השם. פתאום נכנס מישהו לבית וצרח את זה, וצרח את זה, ו... השמחה נשבטה. שם הרחם. ובמקום השמחה, אנשים בחור פרצו בבכי. אברום, נו, אולי איזה סיפור, אולי איזה משהו. משהו ששמעת גם בימים האחרונים. אחרי פטירתו של רב ניסים קרליץ, אז רבי יצחק זילברשטיין הספיד, הוא דיבר על הרוח הקודש על רב ניסים, אומר, אמר רב ניסים שהשאלות שהוא היה עונה, זה היה חייב להיות רק רוח הקודש, לא יכול להיות יותר מזה. פחות מזה. אבל הוא אמר ש... ואחרי זה שהוא ירד, הוא אמר שם לרבנים, אבל אין ברירה, חייבים להמשיך. חייבים להמשיך. השאלות לא נהיות יותר קלות. ואחרי זה הוא סיפר, שהולך לרב חיים, שאל את רב חיים קניאבסקי, מה אפשר לעשות? איך אפשר להסתדר? השאלות נהיות יותר קשות. יש לדור הרבה יותר ניסיונות. הוא אומר, שאלות שמעולם לא היו. אז שאל את רב חיים, מה אפשר לעשות? אמר לו רב חיים, אפשר להתפלל את זה. וואו. זה דברים שצריך להתפלל. וזה בעצם רב חיים השיג את ככה את ההשקפה שלו על העניין הזה בכלל, והעניין הזה בפרט ועל כל העניינים בכלל. תפילה, הכוח של תפילה שנמסר לעם ישראל, הוא יכול בכל מצב. אז גם היום, גם אנחנו במצב שלנו, תפילה, תפילה רק יכולה להועיל, רק יכולה לעזור, ואנחנו מחויבים לתפילה הזאת באמת. איי, איי, יפה. אני חושב להוסיף, הרי הבית של רב חיים זה לא רק היה בית, זה גם היה רב חיים וגם היה, כל השנים זה גם היה אשתו הרבנית בת שבע קניאבסקי, שנשים, מאוד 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 נשים, שבאו לבקש מן הברכה והכל. אני מכיר אפילו סיפור על אישה נכה, שהיא באה לרבנית קניאבסקי. והרי אם אתה מכיר את הבית רב אברום, יש שם מדרגות הרי, אי אפשר לעלות. אז היא הייתה שם למטה, ומתחיל דיון שלם, איך היא תעלה ומה יהיה, איך הרבנית תגיע אליה. לא עבר שתי דקות, ופתאום איזו אישה מבוגרת, מחבקת אותה ומנשקת אותה ומדברת איתה. הרבנית בת שבע קניאבסקי, אז מיד ירדה למטה ומיד ככה הכל. הרבנית הקדישה את כל כולה, כל כולה, לבעלה היקר, לבעלה לרב חיים. קראתי ששאלו אותו, הרי הוא היה מסיים הרי את כל הבבלי ואת הירושלמי. כל התואר כולו. כל שנה. שאלו אותו מאיזה גיל הוא התחיל. אני אומר שהוא התחיל את זה מגיל 16. ובשנה הראשונה היה לו קשה, בשנה הראשונה, השנייה גם היה לו קשה, בשנה השלישית הוא סיים את הכל. אגב, באמת עכשיו כולם מחשבנים, שבגלל שזה שנה מעוברת, אז את כל החויבס הוא כבר סיים ממש עכשיו, בתתוו. אדר ב' ממש לפני הפטירה שלו, הוא סיים את הכל. זה אמת הזמן שהוא מוציא ספר, בשנה מעוברת, אז היה חודש פנוע, אז היה מוציא. אגב, סתם עוד סיפור, אני, הסיפור שאני, מסתום כל עם ישראל שמע את זה, אולי אברום גם אתם, מה שבלוויה, סיפר רבי יצחק זילברשטיין, הוא אמר את הסיפור הידוע עם החגב, נכון, שרב חיים היה לו שאלה, בקשרס, נכון? הוא הוציא הרי ספר על דיני חגבים. כן, של הספר, נכון.
אז היה לו איזה משהו שהוא התקשה, והיה לו מויפס שחגב הגיע, והיה לו ממש על החלון, תוך כדי שהוא לומד. תוך כדי שהוא לומד, והוא הסתכל בהתבונן בחגב, מה שהוא היה צריך, ואז החגב אף. זה כולם מכירים, אבל את ההמשך לא הכרתי, שבצוק זילברשטיין סיפר, שהוא הלך לשוור שלו, מוירי חומי לרב אליושיב, שהוא גם השוור של רב חיים, והוא סיפר לו את הסיפור, עם החגב. והרב אליושיב הזדעזע כולו, הרב אליושיב הזדעזע, ואמר, סיפורים כאלה מספרים על רישוינים, ככה סיפר בצוק זילברשטיין, זה סיפור ששלו, התגובה של הרב אליושיב השוור לסיפור כזה שסיפרו על החתן שלו. אני רוצה ללכת לנקודה קצת שונה על גם על הרבנית, כמה שהיא כאילו דאגה ומסרה את נפשה ממש ככה לבעלה לרב חיים, ששום דבר, שכל עול הבית לא יהיה עליו כלום. קודם כל בנו לו עליית גג, ששם הוא היה לומד. אז הרבנית אמרה שאני, היא לא רוצה מפתח של העליית גג. למה? כי אם יהיה לה מפתח אז היא תוכל להפריע לו. יש לו שאלות, וזה, לא רוצה להפריע לו. כי גם הוא שוקוע בלימוד, הרי אכפת לו לפעמים אני אשאל אותו משהו, זה יכול להפריע לו בלימוד, לא רוצה שום דבר. כן. עכשיו, כל הדברים של הבית היו על הרבנית, לא היה עליו כלום. הוא רק כל הזמן ישב ולמד. עכשיו, ממה הם חיו? בהתחלה, בתחילת חייהם, אז היא בהתחלה, היא הייתה עובדת בתור רואת חשבון בתל אביב. היא הייתה מביאה מזכורת, והוא היה מביא את המזכורת שלו כולה. כל חזניש. כל חזניש. והוא היה מביא, ובהתחלה עוד זה היה בסדר, שהיה גם מזכורת ממנה וגם ממנו, אבל אחרי זה הפסיקה לעבוד, טיפלה כנראה בילדים, והוא היה מביא את המזכורת, הוא היה מביא את זה מעטפה סגורה, לא יודע כלום בכלל, כלום מה יש שמה, מביא את זה לרבנית, הוא רק אומר לה, להחזיר לו את המייסרס, שהוא צריך לעשות את המייסרס. חוץ מזה הוא לא יודע כלום, 60 שנה, למעלה משמי שנה שהם היו ביחד, היא טיפלה בכל ההוצאות, בקניות, בכל הדברים של הבית, אם רק בעלי שרק יישב ילמד, לא רוצה כלום, כלום, כלום. לא לפה שום דבר. עוד דבר, הרבנית לא הייתה יוצאת לשמחות, כלום. כי אם אני יוצאת עכשיו לשמחה, אז רב חיים, זה יפריע לו בלימוד שלו, הוא צריך להפסיק את הלימוד שלו, היא לא יוצאת לשמחות. עכשיו, הרבנית ידוע כמה שהיא הייתה מחבקת יתומות ואלמנות, וכאילו פעם היא תומסת החתונה, וכל חצתה שהרבנית תבוא, והיא נפגעה מזה. אמרת לרבנית, איך לא באת לחתונה שלי? הרבנית אומרת לה, בעלי, בעלי יושב ולומד, אם אני עכשיו יוצאת לחתונה, זה מפריע, אני לא יכולה. אם היה מקרה שאתה צריכה לצאת, אתה לוקחת את כל הילדים איתה. כדי שזה לא יפריע לרב חיים. באיזשהו שלב שהילדים כבר גדלו. גדלו, נכון. אז זה שמעתי מהרב גנות. כן. שהוא סיפר, שהייתה אמרת לו, יש שמחה שזה, שמחה שזה. נכון. אז הוא היה אומר לה, זה הייתה אירוסין, את לא צריכה ללכת פה, פה תשאר. נכון. ואז שאלו אותה, אז הוא הסביר שכשהיא נמצאת בבית, אז הוא לומד יותר טוב. כן. צד הרוגע, מצד עוד דברים, לא יודע, אבל לכן זה היה חשוב לו, והיה חשוב לה גם, נכון. להישאר בבית. נכון. או גם, אחרי שילדים גדלו, נכון, ברום, אז היא באמת היה לו יותר קל לצאת, ולהשלים את ה... זה גם מובא שכאילו, האישה אלמנה, שהיא חיתנה ילדה אחת ולא הייתה, אז בילדה השלישית או רביעית, היא אמרה לה, הנה, עכשיו אני משלימה על הכל, הילדים גדלו, אני באמת עכשיו יכולה לבוא לשמחה שלך. גם בטיפול של הילדים, אחד הילדים של רב חיים, אני לא זוכר את השם שלו, את השם, הוא נפגע בתאונת דרכים, וממש כאילו קיבל פגיעה, והריאות שלו והכל, והרבנית ישנה איתו בבית חולים, טיפלה בהכל, שבעלי רק יישב וילמד, שום דבר. היה פעם איזה ילד, אחד מהידידים של רב חיים נכנס לבית, והרבנית מספרת לו, כן, קצת קשה לי כי הבן עכשיו חולה, ואני צריכה לטפל בו וקשה לי. אז הוא נכנס אחרי זה לרב חיים, ודיבר איתו בלימוד, אחרי שהוא יוצא, הוא אומר לו, רפואה של אימא, לבן, הוא אמר, הוא אמר, רפואה של אימא. הוא לא, בן שלך, בחיים לא ידע בכלל, הרבנית לא סיפרה לו. לא סיפרה לו, שיוכל לשבת וללמוד. גם כשהיא לא הרגישה טוב, בבישולים, שום דבר, היא התאמצה והכל, הוא רק אומר, היא הייתה מבקש ממנו שהוא לא יקריב לה את הפתיליה ואת הדברים למיטה שלה, ואז היא הייתה מבשלת את זה. היה... גם לא היה אוכל בלעדיה, היה מחכה. כן, הוא היה מחכה, זה דבר, יפה, יפה. הוא היה קבוע, הוא לא היה מגיע מהכולל, אז הוא היה מחכה לרבנית שתתחיל לאכול, ואז הוא היה מתחיל לאכול, בלי זה הוא לא היה מתחיל.
עכשיו, אם הרבנית הייתה מתעכבת, אז הוא מיד היה פותח ספר, מתחיל ללמוד, חבל, יש את הדקה שתיים, שעכשיו הרבנית לא התחילה, אז הוא מנצל את הזמן הזה ללימוד. בתחילת נישואיהם, אז הם גרו בדירה שכורה. אז סבא הרב אליושיב נתן להם שכירות למשך שנתיים. דאג להם. בשנה הראשונה הם היו באמת שלמו שכירות. בשנה השנייה הם עברו כבר לדירה שלהם. רוצו להחזיר את הכסף לשוור. רואה, בברו, מחזירים. כן, כן. צריך להחזיר כסף לשוור. אז הרב אליושיב לא הסכים משום מצב לקבל את הכסף. אז הרבנית קנייבסקי, השוויגר שלה, אז אשתו של הסטייפלר אמרה לה, אולי תקני לעצמך איזה בגד יפה. אז היא אמרה, לא, אני רוצה לקנות שס לבעלי. זה בשבילי הבגד הכי יפה שיש, שיהיה לו שס חדש, והיא קנתה לו שס, שעם זה הוא ישתמש עד סוף ימיו, השס שהיא קנתה לו. מה שבשבילי זה הדבר הכי יפה. גם אחרי שהסטייפלר נפטר, מלבוש עם נועים. אז כל הספרים הגיעו לבית של רב חיים. מה בשבילי זה, תראו, זה כמו כסף וזה, מה אני צריכה תמונות, זה הדבר הכי יפה שיש, תראו, מדפים, מלאים בספרים, הדבר הכי יפה שיש לי, וזה התפארה. הרבנית דאגה לרב חיים, אתם נזכרתם את זה קודם בארוחות, היא דאגה לו, קבוע, שיהיה לו את ארוחת צהריים, וגם את ארוחת ערב שלו, כדי שהוא יוכל, ומיד אחרי זה יוכל לחזור ללימוד שלו, שהוא לא יהיה מוטרד בכלום. אז היא סיפרה שהרבנית שרייבר, היה תקופה שהם חלקו מטבח משותף ביחד. היא ראתה אותו קבוע, אותה איך שהיא קוצצת לו את הסלט ירקות ככה קטן קטן כדי שהוא בדיוק כמו שהוא רוצה. ובהמשך השנים הנכדים הביאו לה קוצץ ירקות. היא כעסה עליהם, אתה מביא לי מקוצץ, זה הדבר המצווה הכי גדולה שיש לי עכשיו לתת, לחתוך לבעלי את הסלט. מה, אתם רוצים להביא לי קוצץ ירקות, אתם רוצים להוריד לי פה מהמצווה? מהטרחה של המצווה. היה, וממש כאילו... בשעות האלה, שהוא היה צריך, כאילו, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, אין מה לדבר, היא הייתה בבית תמיד. היא הייתה פעם, סיפרה רבנית שהלכה איתה פעם לאכול, רבנית אחרת, היא הלכה עם הרבנית קנייבסקי לאכול, סליחה, לחתונה. ופתאום באמצע החופה, רבנית קנייבסקי הולכת, היא אומרת, למה את הולכת? עכשיו זה הזמן שבא לי צריך לאכול ארוחת ערב, ואני מכינה לו את ארוחת ערב. הלכה, הכינה לה ארוחת ערב, ואז חזרה לה. אז איך אומרים? הגדלות הגדולה של רב חיים ומה שאנחנו הפסדנו, זה גם האישה הגדולה שדאגה לו וראתה את הגדלות שלו, שבסייעה בידו, שכל כולו רק יעשה את שאהבה נפשו, שרק יישב וילמד. ובפורום, לא יודע אם מותר לנו להגיד, אבל כאילו, זה כשאומרים רב חיים, מה זה רב חיים? רב חיים זה כל כולו תורה, מה שהוא אהב זה רק ללמוד תורה, מה שהוא אהב זה רק זה מה שעניין אותו, לא עניין אותו כלום. הפסד שלנו. הפסד הוא שלנו, לגמרי, הפסד הוא שלנו. על השידוך שלו, היא מספרת, הבת בספר בית אמי, היה לאשתו של רב חיים, הבת של הרב אליושיב, היה להם דוד, רב לייזר פלשינסקי, הוא היה ראשי בסלובודקה, ולפעמים רב חיים בתור בחור היה הולך לשם, והוא מדבר איתו בלימוד, והוא שם עליו עין. ואז הוא הציע את השידוך לאחות שלו, הוא הציע את השידוך לא לאחות שלו, לרבנית הילה, שהוא הציע את השידוך הזה, ומי שבפועל נהל את השידוך זה היה, זה הרב אברהם גולדשמיד. אבא של הרב אברהם גולדשמיד, כן. רב לייזר גולדשמיד. והוא מספר שלימים שהוא היה חולה, אז בא הבן שלו, הרב אליושיב אומר שאבא לא קיבל כסף על השטחנות. אז הרב אליושיב ממש נבהל. אז הוא מיד רצה לשלם, אמר, אני רוצה שהרב אליושיב ישלם לא בכסף, אלא בברכה. שהוא היה חולה, שהוא יברך אותו, שיהיה בריא. טוב, הוא כמובן ברך אותו, והוא אומר, הוא חי אחרי זה עוד שנים, אחרי זה עוד שנים טובות. ואז הציעו את השידוך, ו... זה הלך טוב בהתחלה? אז בהתחלה הוא אומר, היה... בהתחלה זה לא ככה הלך טוב, מצד שאמרו שהיא עבדה במקום חילוני, הייתה רואת חשבון בתל אביב. אז הם בוררו ואמרו שהצניעות שלה מהמפורסמות, ואין מה לחשוש. הוא מספר שאחרי זה הסטייפלר אמר את זה לרב אליושיב, שהם דיברו על זה, הוא אמר שהאימא שלה, אשתו של רב אליושיב הייתה כל יום שופכת דמעות, שהיא תישאר ושתישמר והכל יהיה בסדר. הוא הראה לו באירוסין את המקום שהיא בעצמה הייתה עומדת ומתפללת לפני שהיא הייתה הולכת.
אחרי זה הציעו את זה, ואז הוא נפגש, אז הוא אומר שהוא בא לדבר, בא לדבר, אבל לא שבא לדבר איתו בלימוד בלומז'ה. אז הרושיבה שלח את רב חיים לנסוע הביתה להביא בגדי שבת. כל כך נראה נוסע לשבת לבית, אז לא עלו בגדי שבת בישיבה. אז הוא נסע להביא בגדי שבת, חזר, הוא אמר, אחרי זה רב חיים קליץ כאמר שער, אבל לא שבכלל לא הסתכל על הבגדים. ברור, לא, אמרתם יפה על, על הצד של, של, של משפחת הרב קניאבסקי, מה שהם חשבו על משפחת הרב אלישיב. כן. אגב, עוד נקודה אחת באמת, שגם, שברו באמת על ה... על הרבנית קניאבסקי, על באמת אמרו, סליחה, על הרבנית אלישיב, כן? הבת של הרב אלישיב. כמו שאתם אמרתם, באמת עיוורת במקום חילוני, אז החזוני שמע, שבית כזה גדול, רק דברים טובים מצא. ככה אמר החזוני. הוא אמר שמידות טובות זה עוברות בירושה. יפה, יפה. מידות טובות עוברות בירושה, אז אין מה לדאוג. יפה מאוד, רק דברים טובים. עכשיו, אבל מצד אחד, היה בעיה עם משפחת קניאבסקי, כי... לא היה, הם לא היה כסף, הם היו ממש מעשנים, וצריכים לתת לנדוניה. אז הסבא, הסבא רב אריה לוין, הלך ופגש את החזון איש, הדוד הרי, הדוד של השש, והם סגרו את הכל ביחד, והכל בעל מקומו בשלום. באמת אחרי זה, בין האירוסין, בין האירוסין לחתונה, אז חיים קניאבסקי, כמו שאנחנו יודעים, לא היו, לא היו מחסידים. והכלה הגיעה לחתן לשבת, ושלחו את רב חיים שיחכה לה בתחנה המרכזית, אז עוד לא היה 400 או 402 לבני ברק, גם לא היה מוניות גאולה, והיו נוסעים דרך תל אביב, אז שלחו את רב חיים שיחכה לה בתחנה המרכזית, ויביא אותה לרחוב רשב"ם, ומחכים, ופתאום דופקים בדלת, פותחים, רואים את הכלה, שאלים אותה, איפה החתן? אני לא יודעת, באתי לשבת. לא יודעת שאני צריכה להביא את החתן, אני מביאה את עצמי. אז הסטייפלר, האבא של רב חיים, מיד הבין מה שקרה, לקח מונית לתחנה המרכזית, והוא רואה שלמת את רב חיים, יושב בצד, השם יגמרה, ויושב ולומד. הוא הגיע לתחנה המרכזית, חיכה לקלה, וישב ולמד. הוא לא שם לב, ובאמת יש איזו תמונה מפורסמת, שרואים אותו בכביש ראשי, עומדים ליד איזה... תחנת אוטובוס, לא יודע, זה עמוד של תחנת אוטובוס, ובחם יושב שם אחד האבנים, ויושב ולומד. והאבנית עומדת שם. תהילים, כן. כן. יש עוד אחד מהתמונות, גם שיש כזה גדר גבוהה, ורב חיים יושב על הגדר, והרגליים שלו באוויר, והוא יושב ולומד, יושב ולומד. בכל מצב, בכל הזדמנות. מסוס חייו. באמת היא מספרת את הבת שלו, שהיא שאלה אותו, אם הוא זוכר את הסיפור הזה, ש... בתור חתן הלך לחכות לכלה, והוא לא שם לב שהגיע, והיא נסע ונשאר שם לבד. אמר, בטח שהוא זוכר, הוא אומר, אני זוכר לך. אני זוכר, כי אני זוכר מה שלמדתי, אז מסכת כסובס. למד את פרק מי שאויה נוסוי. זה, הוא אמר, למדתי את החובות שלי, כן? כידוע, רב חיים היה קורא לסדר לימוד שלו, החובות שלו, מה שכל יום הוא צריך להספיק, לגמור. אז מסופר שבאחד הסמכות של הילדים שלו, אז הוא אמר למחותן שלו, מה עם החובות שלי, מה עם החובות שלי? אז המחותן מאוד נבהל, הוא רץ לרברל ויינטרופ, שהוא היה הידידו של רב חיים, ואמר לו, יש לרב חיים חובות, על מה הוא מדבר? מה, צריך לעזור לו, הוא נראה דאג. אז הוא צחק, הוא אמר, לא, הוא מתכוון לחובות שלו, על מה שהוא לומד כל יום, ובגלל הסמכות, הזמן שזה לוקח לו, אז זה מפסיד אותו מהסדר יום שלו, ומהחובות שמזה הוא דואג. דיברנו בהתחלה על הלוויה, על הלוויה הגדולה, על הקידוש השם העצום שזה עשה, על כבוד התורה. אז באמת מישהו, אמרתי מישהו, אחד מהידידים בלוויה, והיו ככה הרבה סוגים של אנשים. אז אמרנו, בוא ננסה לשאול אנשים שעל פניו לא נראה שיש להם קשר ישיר, ובכל זאת מה הם עושים פה. אז שאלנו כל מיני סוגי אנשים, כל מיני סוגי כיפות וגילאים שונים. אז קיבלנו תשובות מאוד מעניינות. אחד אמר לנו איזה רעיון, שבעצם רב חיים כל כך התפרסם עם כל הספרים שהוציא, עם כל התשובות, הקבלת קהל שנמשכה עד הימים האחרונים ממש. נכון. כמה שעות יותר, כמה שעות פחות, זמן יותר, זמן פחות. וגם, סליחה שאני מוסיף, המכתבים גם, המכתבים, התשובות, כן. ולילדים, אמרו את זה באחד הסיפורים, שפעם היה איזה, רואים אותו כותב ומוחק, כותב ומוחק, שאלו אותו, מה כוח הבא? מה, אני כותב את זה לילד בן 10.
אני רוצה שבאמת הוא יבין מה שאני אומר לו פה. כן. כותב ומוחק משקיע, ופה אין לו שתי דקות לדברים אחרים, ופה יש לו זמן. אז בעצם, אז גם היה את הקבלת קהל, וגם היה בריתות, וחלק אל הילדים, והוא קיבל כל כך הרבה אנשים, מישהו אמר שיכול להיות שבמשך כל החיים שלו, יכול להיות שעבור שם יותר ממיליון אנשים, שבאו עליו כל הזמן, והתברכו ממנו, מכל העולם היו שולחים איזה מישהו חולה, שולחים להתברך מישהו, אומר, אז כמעט כל אחד מרגיש איזה קשר ישיר, גם אם לא אותו, שהוא היה לו איזה משהו, אז אח שלו, בן דוד שלו, אבא שלו, דוד שלו, סבא שלו, כולם מרגישים קשר ישיר. ורב חיים עם האהבה שלו לכל עם ישראל, באמת ראינו בלוואי את כל הסוגים, מכל המינים וכל הצבעים, כל אחד הרגיש שהוא קשור משהו. והשיא זה הסמודה המפורסמת, כל אחד מי לומד יותר, מי לומד פחות, אחד הולך לשיעור בבוקר, אחד הולך לשיעור בערב, אחד זוכר לשבת וללמוד שלוש דברים בכולל, אבל כל אחד יש לו את השאיפה, את החלום, וכשהיו שומעים ורואים את הסמודה של רב חיים, רק לקנה זה נשאר. אז כל אחד רוצה לתפוס איזה משהו, איזה חלק, באמת כתוב שצדיק נפטר, אז זה זמן שאפשר לתפוס. המידות האלה נשארות פה, אפשר לתפוס, אפשר לחטוף. נכון. אז כל אחד בפנימיות שלו, מרגיש פה משהו כל כך קדוש, כל כך טהור, כל כך made in toirech שקוראים לזה, אז הוא רוצה להיות חלק. ככה אמר לנו איזה יהודי מעניין, הוא אומר, גם אם אני לא הייתי, אבל הרגשתי, רציתי לבוא ללוויה, הרב אברום, אני גם יכול להגיד שבזכות אחד כל הארגונים שלכם, הדברים הטובים שאתה עושה, אז שהייתם לוקחים ילדים, אתם זוכרים אברום, ומכניסים אותם לרב חיים, איך הוא היה מקבל לכל ילד, מתעניין בכל ילד, ונותן מתנה לכל ילד, אתם זוכרים? היה לכם, אולי תספרו עוד איזה משהו אישי שהיה לכם, עם רב חיים. בעצם בחצי שנה האחרונה, ערב ראש השונה, אז זכיתי, ולבן שלי עשינו חלקה, אז כמובן שבאנו לבית הגדול, והגעתי עם אבא שלי, עם שאר הילדים, והביאו לו את המספריים, והוא הסתכל, ונתן ברכה, לחץ יד, וגם שתנו לו דף עם עוד שמות לברכה. הרגישו שנוגעים פה באיזה משהו קדוש, הרגישו במשהו מיוחד שנמצא, וזה הרגשה, הרגשה שאי אפשר לשכוח אותה. גם הילדים הקטנים יצאו מהבית, אמרו, היינו אצל רב חיים, הרגשה כל כך מיוחדת ורוממת, עם כל מה שמסביב, ואת זה כבר לא יהיה לנו רב שלם. שקדוש ברוך הוא יאמר לצרותינו די, שיהיה בשורות טובות עם ישראל. שקדוש ברוך הוא ינחם את כולנו, ושנשמע בשורות טובות. קודשבס.